בחצי שנה האחרונה אנחנו שוחקים ופוגעים בחיזבאללה בצורה משמעותית ומבצעים שורה של תהליכים כדי להיות מוכנים ללחימה התקפית. חלק מהתהליכים שאנחנו מקיימים זה חיזוק מערך הימ"חים כדי שנוכל לעבור מהר מהגנה להתקפה. ההכנה של הכוחות כוללת הכנה של מחסנים בתצורה קצת אחרת, הכנה של הרקם של האמצעים. מכל מפקד נדרש להיות ערוך ליום פקודה שבו הוא יידרש להגיע למחסן, לצאת בקצב מאוד מאוד גבוה, ככה שאנחנו נוכל כמפקדים לקבל את ההחלטה לעבור מהגנה להתקפה בקצב גבוה.